טוב, נעמי. כן. תגידי כן תמנע, לא, תגידי כן תמנע. כן תמנע, ביתי. את לא צריכה להגיד ביתי, תגידי כן. אני רוצה להגיד. נעמי, כן תמנע, נו. כן תמנע. טוב, תשמעי, אני רוצה לשאול אותך. כן. לא לשאול אותך, אני רוצה שתספרי את הסיפור עם משה דיין שהגיע יום אחד לפתח הבית בשכונה ג' ברחוב השלום 56 וכל מה שהיה אז. טוב, יום בהיר אחד זה היה בצהריים אני חושבת, צלצול בדלת, ג'ינה, אני לא, לא יודעת בדיוק איפה היא הייתה, אז היא הייתה באחד החדרים, אני הולכת, אני פותחת את הדלת, ואני רואה את משה דיין לפניי, אני כמעט שהתעלפתי. אז קודם לא... כל, לצופים שלנו צריך להגיד, משה דיין היה שר הביטחון, היה רמטכ"ל ושר ביטחון. היה רמטכ"ל והיה שר הביטחון, והיה בכלל דמות ידועה, כן, דמות ידועה בארץ, תמיד. ופתאום הוא צלצול בדלת, אני פותחת את הדלת ואני רואה אותו, אני כמעט שהתעלפתי, כי לא הבנתי מה הוא רוצה. ואז הוא אומר לי, שלום, שלום, כאן גר יעקב עורף. אז אני שואלת, אני בתחל לא הבנתי, אני כל כך התבלבלתי כשראיתי אותו, אז אני אומרת לו, מי? כי לבעלי קראו תמיד בודה, ולא יעקב עורף, שמו יעקב עורף, אבל אף אחד לא קרא לו ככה. פתאום, אז אני אומרת לו, מי? אז הוא אומר, יעקב עורף. אז אני אומרת, מה? אני לא קלט, אני כל כך התבלבלתי כשראיתי אותו, את דיין, אז הוא אומר, כן, בעלי, כן, הוא לא נמצא, כי הוא נסע לתל אביב, מה קרה, מה יש, אז הוא אומר, וכל הזמן הוא עומד בדלת, ואז מופיעה ג'ינה, ג'ינה היא גם כן, היא הייתה אז, אני לא זוכרת בת כמה היא הייתה, אבל היא עבדה אצלנו, ואז אני רואה שבעין אחת הוא מסתכל עליה כל הזמן, כי ג'ינה הייתה, בחורה צעירה, לבשה מכנסיים קצרים והכל, והייתה חתיכה לא נורמלית, ודיין עם עין אחת, הוא הסתכל עליה כל הזמן, זה אני שמתי לב. אז היא באה גם כן, ג'ינה, גם כן כמעט שהתעלפה כשראתה אותו, ואז הוא אומר, אני מחפש את יעקב עורב, אני אומרת לו, בודה, אני אומרת, כן, הוא אומר, כן, כן. אני אומרת, הוא איננו עכשיו, הוא בתל אביב, והכל בפתח, כי אני, ואני לא מכניסה אותו, כי אני בתדהמה שלמה שאני רואה אותו. ואז הוא אומר לי, אני רוצה לדבר איתו בקשר לעתיקות, ואני יודעת שבכלל, שבודה אף פעם לא עניין אותו כל הדברים האלה, אבל לא רציתי להפסיק את השיחה, אז אני אומרת לו, כן, אבל הוא איננו עכשיו. אבל, ופה אני לא יודעת מה קרה לי, אני כנראה איבדתי את העשתונות. אז אני אומרת, כן, זה הוא יודע הרבה דברים, הוא יודע היסטוריה והכל, אבל הוא לא מתעסק בארכיאולוגיה, בעתיקות. אז הוא אומר לי, כן, אבל, ואני ידעתי שהוא אוסף עתיקות. משה דיין. ואז אני אומרת לו, אני לא אשכח את זה אף פעם, אבל יש לי חברה טובה שהיא... למה אני אמרתי לו, אני לא יודעת, אני כנראה איבדתי את העשתונות. למה אמרתי לו, אני לא יודעת, אבל יש לי חברה טובה שהיא אוספת עתיקות. אז הוא אומר, אני אומרת לי, אבל היא עובדת עכשיו. אז הוא אומר, אבל אפשר לבוא אליה לדירה, ואני כמו מטומטמת, אידיוטית, אז אני אומרת, כן, נכון, אפשר, כי אני יודעת, היא בעבודה הייתה, אבל אני יודעת איפה המפתח שלה תמיד נמצא. הרי מפתח מחביאים תחת השטיח או תחת זה או משהו כזה. בקיצור, אני לא אשכח, נסענו, הוא בא עם נהג, כן, היה נהג כמובן, ואני ישבתי, הוא ישב על יד הנהג, אני ישבתי מאחורנית, וכמובן הראש שלי היה כמעט בחוץ, שיראו שאני נוסעת עם משה דיין בחוץ. אנחנו מגיעים לבית של רוחלה, של החברה שלי, ואז הוא מכנים את האוטו, ואז הייתה שם גדר. אז הוא קופץ את הגדר הזו, ואני כמו מטומטמת אחריו קופצת. קופצת את הגדר? כן, גם כן. ועולה לדירה,
אבל באמת זה נכון היה, המפתח היה תחת השטיח על לפני הדלת, ובקיצור נכנסנו פנימה, והוא ראה את כל מה שיש לה, והוא לקח, אני חושבת, חלק מהדברים, ואני כמו מטומטמת עומדת, ואני לא מוציאה הגה מהפה, כי אני הייתי בתדהמה כזו, אני לא אשכח את זה אף פעם, אני מאישיותו, מהופעתו, אני נעלמתי דום, ממש נעלמתי דום. ואז הוא לקח כמה דברים שם, וזהו, וחזר, אבל כשקפצנו, הוא קפץ את הגדר, ואני קפצתי אחריו, אבל נפלתי כמובן, כן, אבל תכף קמתי. אבל כמו, במקום ללכת מסביב, אז אני קפצתי את הגדר, כמו שהוא. בנה, ממש היית זה, כמו... הייתי מוצמת ממנו, כן. ראיתי מה זה בן אדם שאני לא מכירה... קריזמה. אבל קריזמה ממדרגה ראשונה, שאני... מה שהוא עשה, אני עשיתי אחריו, כן? והוא אמר ללכת פה, אני עשיתי את זה. מה שהוא אמר, אני עשיתי. זה עוד לא קרה לי בחיים דבר כזה, כן? זהו, אז אחר כך הוא לקח שם כמה דברים, ואני אמרתי, כן, אבל היא עובדת עכשיו, הכל לא חשוב. וזהו, וחזרנו בחזרה, והוא החזיר אותי. וכן, ובדרך חזרה השתדלתי להוציא את הראש החוצה מהחלום. גם בדרך חזרה, אבל אנשים עבדו, ראו אותך? אני לא יודעת, אבל אני לא יודעת אם היו. אבל אני השתדלתי שירו אותי שאני באוטו שלו, אז הוצאתי את הראש החוצה. שירו שאת נוסעת עם משה דיין, אולי תתפרסמי? לא, להתפרסם אני לא צריכה, אבל שירו שאני נוסעת עם משה דיין. זהו, חזרנו הביתה, אבל דבר אחד אני לא יכולה לשכוח, את המבטים שלו על ג'ינה. זה היה... אני ראיתי שבעין אחת הוא אוכל אותה מכף... טוב, היא הייתה צעירה אז, והיא הייתה עם מכנסיים קצרים, והיא קשרה את החולצה למעלה, והיא הייתה חתיכה. והוא הסתכל עליה, כל הזמן, בעין אחת הוא הסתכל עליה. אבל בתחילה כשהוא אמר לי, כאן גב יעקב עורב, אז אני התבלבלתי ואני בכלל לא... כשראיתי אותו אני התבלבלתי, לא ידעתי מה לענות לו. אז אני הרגשתי מה זה בן אדם עם קריזמה. זה כן. ולרוחלה סיפרת שהוא לקח ממנה דברים? מה רוחלה אמרה? אני לא חושבת שהיא גם כן לא הגיבה על זה כל כך. אני זוכרת, אני השתדלתי שירו אותי, שנסעתי... שהוא לקח אותי מהבית עד רוחלה, אז השתדלתי, הוצאתי את הראש החוצה שירו שאני, הוא ישב על יד הנהג, אני ישבתי מאחורנית, אבל השתדלתי שירו שאני יושבת שם כל הזמן. אני לא אשכח את זה, אבל אני התבלבלת. כאן גב יעקב עורב, כאן גב, ואני בכלל התבלבלת. מי זה יעקב עורב בכלל? את לא יודעת מי זה. התבלבלתי מי זה, אף אחד לא קורא לו יעקב עורב, קראו לו בודה. פתאום יעקב עורב, אז אני בכלל הייתי מבולבלת. אבל הוא אומר, אבל שמעתי עליו, שמעתי עליו. זהו, ואז הוא... זה היה הסיפור עם משה דיין, כן. הוא היה אז... אחרי שהוא היה רמטכ"ל ולפני שר החקלאות, אני לא זוכרת בדיוק באיזו תקופה זה היה. אבל הוא היה מפורסם. לא, מפורסם הוא תמיד היה. כן. טוב. ואני כמו מטומטמת, הוא קופץ גדר ואני קופץ תחריו, גם כן. אני לא אשכח את זה. איך הוא בכלל שמע על אבא? איך הוא שמע על בודה, שיש איש כזה בודה? לא יודע. מאין הוא שמע את השם שלו? איפה הוא שמע את השם שלו? מי אמר לו בכלל? מי אמר לו שהוא בארכיאולוגיה? איך הוא הגיע אלינו? איך הוא ידע שבודה גר בבאר שבע? איך הוא ידע בכלל מי זה בודה? אני לא יודעת. לא שאלתי אותו. מה לי ולא ומה לבודה ולא? אני לא יודעת איך הוא שמע עליו. אני לא יודעת. אני גם לא שאלתי אותו כי אני כל כך התבלבלתי שלא שאלתי אותו איך אתה הגעת אלינו. איך הוא הגיע אלינו? בכלל בודה היה משכיל, בן אדם משכיל מאוד, שידע הרבה דברים. בלי להתרכז דווקא בארכיאולוגיה, הוא ידע הרבה דברים. אבל עד כדי כך שמשה דיין שמע עליו? ממי הוא שמע עליו? לא יודעת.